שלום לכולם, אמ, וברוכים הבאים לטוטוריאל הראשון שלי. אמ, נראה לי שזה הטוטוריאל הראשון שמישהו הכין בעברית, כאילו נראה לי שרק אני הכנתי את זה. איך להגביר את, כאילו איך להגביר את המהירות של המחשב שלך. אמ, אז בואו נתחיל בצד הראשון. הדבר הראשון שאתם רוצים לעשות זה ללחוץ פה על התחיל, וללחוץ ולהקליד הפעלה. עכשיו תראו את זה, תחצו על זה, ותכתבו פה temp, ו-enter. עכשיו כמו שאתם רואים, יכול להיות שיהיה לכם יותר תיקיות משלי, אז מה שאתם בעצם רוצים לעשות, זה ללחוץ Ctrl A, ומקש ימני, מחק, ללחוץ כן, מוחק. סמכו עליי, זה לא עושה שום דבר על המחשב, זה פשוט מנקה את כל הכבשי זבל של המחשב. אוקיי, אתם יוצאים מזה, ועכשיו נעבור לצד השני. אתם נכנסים עוד פעם להפעלה, והפעם אתם רושמים אחוז טמפ, אחוז אישור, וכמו שאתם רואים יש פה עוד הרבה תיקיות. אז מה שאתם בעצם עושים, Ctrl A, לוחצים על איזשהו דבר, לא משנה, מקש ימני, מחק, כן, נעשה שנית, דלג, המשך. זה לא עושה כלום למחשב, סמכו עליי. אתם גם רואים שאני עושה את זה, אז אין ניסיון שבא להרוס את המחשב שלי. וזה היה הטוטוריאל שלנו להיום. אחרי שאתם עושים את כל זה, פשוט תרקנו את סל המחזור. כן, וזהו. אתם תשימו לב שהמחשב שלכם עובד הרבה יותר מהר. כאילו, מבחינה משמעותית, למשל, המחשב שלי היה לוקח עכשיו לפתוח לפחות חצי יותר, זה חצי מהזמן ממה שהיה לוקח לפתוח את זה. וזהו, זה הטוטוריאל של היום. תנו לייק אם אהבתם, ותנו תגובה אם אתם רוצים שאני אעשה עוד טוטוריאלס על כל מיני דברים, ויאללה ביי, נראה אתכם בסרטון הבא.